תארו לכם שאתם חיים בשני עולמות מקבילים. ביום אתם מעבירים כרטיס, פורקים משטחים במחסן אפרורי ושומעים את הצעקות של מנהל העבודה. אבל בלילה אתם חיים בסוד מוחלט, עוברים הכשרה חשאית, משקרים לאנשים שהכי קרובים אליכם, רק כדי לשרוד את מבחן השטח הבא. נעים מאוד, אני אלירן, ובאותה שנה חייתי בדיוק את החיים הכפולים האלה. ביום עבדתי כהנדסאי במחסן, אבל הראש שלי היה במקום אחר לגמרי. בתוך עולם הצללים כותב את מותחן הביקורים שלי. הספר עוקב אחרי בחור רגיל שמגויס להיות סוכן סמוי. הוא מגלה שלהיות סוכן זה לא רק לדעת להילחם, זה לדעת לאמץ זהות בדויה בלי לאבד את השפיות. לכתוב מותחן פסיכולוגי סוחף תוך כדי עבודה תובנית זה משהו ששואב אותך פנימה. כדי לא להשתגע יחד עם הגיבור שלי, הייתי חייב שסתום לחץ. מצאתי אותו מול הקנבס. בלילות, צבעי השמן הפכו לדרך שלי לפרוק את האדרנלין והלחץ. הציור שמר עליי, כשהגיבור שלי התחיל להישבר. עכשיו, הספר כתוב, ערוך ומוכן לרדת לדפוס. הבנתי שהאומנות שלי והכתיבה חייבות ללכת יחד, והחלטתי להוציא את הספר באופן עצמאי. כאן אתם נכנסים לתמונה. היום אני משיק את קמפיין ההדסטארט שלי ומזמין אתכם להיות השותפים שלי. בעמוד הפרויקט כאן למטה תוכלו לרכוש את הספר ברכישה מוקדמת. מעבר לזה, תוכלו לרכוש את ציורי השמן המקוריים שלי ועוד המון שורות אחרות. ואם אתם מנהלים בארגון או חברה, הכנתי לכם חבילות של 100 עותקים לעובדים, כולל הרצאה שלי אצלכם במשרד על יצירתיות וחיים כפולים. אבל יש פה תנאי אחד. בהדסטארט חוקי המשחק הם הכל או כלום. אם אנחנו לא מגיעים ל-100% מימון מהיעד שהצבתי, הקמפיין נכשל. הספר לא יצא לאור ואף אחד מכם לא יחויב. אז בבקשה, אל תחכו לרגע האחרון, בחרו עכשיו את התשורה המתאימה לכם, תתמכו בפרויקט, ובואו לעזור לי להוציא את הסודות מהמחסן אל האור. תודה רבה.